שרחוק מאלוהים, ואיך להתקרב לאלוהים בדיוק. מה שייך להתקרב לאלוהים, אם הכל זה אלוהים? לא, אין דבר כזה להתקרב לאלוהים, אבל הכל זה אלוהים. עכשיו, כדי להתקרב לאלוהים, לשם כך אתה חייב לכפור באלוהים. כי הדתיים או המאמינים שאומרים אנחנו רוצים להתקרב לאלוהים, הם בעצם חייבים לכפור. כדי להתקרב לאלוהים, לפני שאתה מתקרב אליו, אתה חייב לכפור בו. ואני אומר את זה על הצד השלילי, לא על הצד החיובי. זה לא כעצה איך להתקרב, זה כהבנה שלרצות להתקרב לאלוהים זה בעצם כפירה. כי אתה חייב להפסיק לראות את המעיין. המעיין פירושו השורש שמחיה אותך, המעיין שנובע, החיות שלך, השורש של הדבר. עכשיו, אם אתה מבין שאתה זה טיפת מים שיוצאת מהמעיין, אז אתה לא יכול, אם אתה מבין שאתה טיפה בתוך הים, אתה לא יכול להגיד אני רוצה להתקרב לים, כי אתה בתוך הים. איך להתקרב לנו? אתה בתוך הים. כדי שהלב יוכל להתקרב אל המעיין, לשם כך הוא צריך להתכחש לכך שהמעיין מחיה אותו. לדוגמה, הנושא של הבחירה החופשית. כדי שהבן אדם יוכל להתקרב לאלוהים, הוא חייב להשתמש בכוח הבחירה החופשית שלו, כי אם אין לך בחירה חופשית, מה שאיך שתתקרב לאלוהים? עכשיו, בן אדם אומר, יש לי בחירה חופשית להתקרב לאלוהים, אבל זה בעצם כפיחה, זה בעצם דבר ויפוחו. כי ברגע שאתה אומר שיש לך בחירה חופשית, אתה בעצם כופר באלוהים. כי כאשר הכל זה אלוהים, אז אין לך בחירה חופשית. אז הוא מנהל גם לא שאיך שתתקרב אליו. עכשיו, ברגע שאתה אומר, יש לי בחירה חופשית, ואיתה אני אתקרב לאלוהים, בעצם זה הרחקת את עצמך מאלוהים. כי ברגע שאתה אומר שיש לך בחירה, וזה בעצם אמרת שאלוהים לא מחיה אותך, שזה נגד האמת. כל שכן מכאן לחומר שאתה בכלל מנסה לעשות הפוך. אתה מנסה, מה זה נקרא להתקרב לאלוהים? להתקרב לאלוהים פירושו לגלות שהאחדות, שהנפרדות היא מבוטלת לאחדות. עכשיו, אם אתה רוצה בסוף להגיע להבנה שהנפרדות היא מבוטלת לאחדות, אז אתה לא יכול לעשות את זה באמצעות ההפרדה של הנפרדות מהאחדות. אתה לא יכול להגיד, טוב, עכשיו אני אגיד שיש טוב ורע, ובאמצעות זה אני אגיע לעולם שכולו טוב. לכן כל הרעיון של היהדות, או של כל שאר הדתות והכתות, הוא שגוי במהותו. כי הם מנסים להביא את האדם למצב שהכל יהיה אחד, שהכל יהיה טוב, אבל כל הדרך שלהם לעשות את זה, זה באמצעות שהם אומרים לך, זה טוב וזה רע. זה מותר וזה אסור, זה טמא וזה טהור, זה כשר וזה פסול. זה אחד, האלוהים שמה ואתה פה. הוא עושה את זה, ולך יש בחירה חופשית. הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. נגיד, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. זה המשפט הכי מטופש שיש בעולם. מהרבה סיבות הוא מטופש. כן, רבי עקיבא שהיה חכם גדול, מי שלא אמר את זה. לא, רבי עקיבא אמר, הכל צפוי והרשות נתונה, שזה גם משפט מטופש. אבל בכל מקרה, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים, זה משפט הכי אתאיסטי, כי הם כביכול אומרים לך, יש לך בחירה להתקרב לאלוהים. אבל זה המשפט הכי אתאיסטי שיכול להיות. כי כאשר הכל מאלוהים, אתה גם לא צריך להתקרב אליו בכלל. עכשיו, לכן אני גם תמיד אומר שהיהדות והאלוהים של היהודים הוא השטן. למה הוא השטן? כי זה שיא השקר. שיא השקר. האסון הכי גדול זה שאתה מנסה להתקרב לאלוהים. זה הצרה הכי גדולה. שאתה אומר, יש אלוהים בשמיים, אברהם אבינו היה אתאיסט הכי גדול. למה? כי ברגע שהוא אמר, אלוהים נמצא בשמיים, והוא לא פה איתנו בארץ, זה הכפירה הכי גדולה. אתה בעצם מפריד את אלוהים מהעולם. זה שיא הכפירה. זה בעצם נקרא שהלב מרחיק את עצמו מהמעיין. עכשיו, ואז מה קורה? אם הלב מרחיק את עצמו מהמעיין, על ידי זה בעצם החיות של הלב מתבטלת, ואז העולם נחרב. שבאנלוגיה שלנו, נגיד לדוגמה החרדים, ככל שאדם הוא יותר דתי, וזה לא בצחוק, זה ברצינות, ככל שאדם הוא יותר דתי, ככל שהוא יותר עושה הפרדה בין טוב לרע, כי יכול להיות גם חילוני דתי, כן? דתי פירושו אדם שעושה הפרדה בין טוב לרע. למה? מה זה קשור? כי אם הכל אחד, אז לא שייך לעשות הפרדה בין טוב לרע. עכשיו, בן אדם שעושה הפרדה בין טוב לרע, לא נעמיק פה בעניין, אבל בכל מקרה, ברמת ההגדרה הדתי זה אדם שעושה הפרדה בין טוב לרע. גם חילוני שאומר, זה טוב וזה רע, ככל שאתה עושה יותר הפרדות, ככה בעצם אתה יותר נחשב לאדם דתי ברמת ההגדרה. עכשיו, מה שקורה, שלמה בן אדם עושה הפרדה בין טוב לרע?
כי הוא רוצה שיהיה לו יותר טוב. הוא אומר, בוא נבדוק מה רע, בוא נבדוק מה טוב, ובוא נתקן את הטוב, את הטוב ואת הרע. זאת אומרת, האדם עושה הפרדה בין טוב לרע כדי להתקרב אל הטוב. אבל ברגע שהוא מפריד בין טוב לרע כדי להתקרב אל הטוב, הוא בעצם משיג את התוצאה ההפוכה. כאן זה חיים שלא נהיים יותר רעים. לכן לדוגמה החרדים, הם חרדים כי הם סובלים מחרדה, הם חרדים כל הזמן מאלוהים. או בן אדם נגיד חילוני נגיד, אוקיי, שהוא אומר, זה טוב וזה רע. ככל שיש לו יותר טוב ורע, אז הוא כאילו חי יותר טוב, אבל יש לו יותר חרדות להרגיש רע. זה העניין. זאת אומרת שכאשר אתה עושה משהו כדי להתקרב אל הטוב, בזה בעצם אתה מרחיק את עצמך מהטוב. כאשר אתה עושה משהו כדי להיות מאושר, אתה בעצם גורם לעצמך לא להיות מאושר. שזה בעצם הפרדוקס הרציני שכל חכמי החכמים לא הצליחו להסתדר איתו. איך בן אדם יכול לבטל את האגו של עצמו? בן אדם לא יכול לבטל את האגו של עצמו, כי כדי לבטל את האגו של עצמך, לשם כך אתה צריך להשתמש באגו של עצמך כדי לבטל את האגו. אתה צריך שהאגו יבטל את עצמו. עכשיו, ברגע שאתה מנסה לבטל את האגו, אתה בעצם אומר שיש אגו. אז כי אם אין פיל, אתה לא צריך להגיד אין פיל. אם אתה מתחיל להגיד אין פיל, אין פיל, אין פיל, אתה בעצם נותן לפיל חיות למרות שהוא לא קיים. עכשיו, אם אתה אומר אין אגו, אני כלום, אני כלום, אני כלום, אתה בעצם מחיה את הנפרדות, אתה בעצם מחזק את האגו שלך. כי אם אין כלום, ואם אתה לא כלום, למה אתה צריך להגיד שאתה לא כלום? כמו יש איזה רבי אחד שאומר לאנשים, תגידו, אני כלום, אני אפס, אני אפס. אבל אם אתה אפס, למה אתה צריך להגיד שאתה אפס? מה, אתה הולך ברחוב ואומר, אתה יודע, פה אין פיל. למה אין בו פיל? לא צריך להגיד שאין פה פיל. אם אתה לא קיים, הכל מאלוהים, למה אתה צריך להגיד שהכל מאלוהים? הרי זה ברור שהכל מאלוהים, כמו, נכון? כמו בן אדם דתי שאומר אלוהים תודה. מה זאת אומרת תודה? מה, עד עכשיו לא היה טוב? מה זאת אומרת תודה? על מה אמרת תודה? והכל זה טוב, למה אתה אומר תודה? ולכן הרעיון הוא שכל האקטים, כל הפעילויות, או בן אדם נגיד שאומר, אני רוצה לבטל את הרצון של עצמי. עכשיו, למה אתה לא יכול לבטל את הרצון של עצמך? כי עוד פעם, כי אם הרצון שלך בסופו של תהליך אמור להתבטל, אז גם הרצון שלך לבטל את הרצון של עצמך, גם הוא רצון. הרעיון הוא שאם אתה באמת לא קיים, אז למה אתה צריך להגיד שאתה לא קיים? אם באמת הכל טוב, אז למה אתה צריך להגיד שהכל טוב? אם הכל טוב, לא אומרים שהכל טוב. אף אחד לא אומר, היד הזאת היא אחת עם היד הזאת. ברור, מה זאת אומרת? יש פה רק יד אחת. אתה לא צריך על יד אחת להגיד שהיא יד אחת. ברור שהיא יד אחת, ברור שהיא פה 10 ידיים. אם אתה, על מה כן צריך להגיד שזה יד אחת? אם יש לך שתי ידיים, אתה אומר, זה יד אחת. זה חידוש. עכשיו, אם מישהו אומר לך, אתה יודע, אין פה פיל, אתה אומר, רגע, אולי יש פה פיל. זאת אומרת, ברגע שאתה מתחיל לבטל את האגו של עצמך, או לבטל את עצמך, או להגיד שהכל טוב, או להגיד שהכל אחד, בזה בעצם אתה מרחיק את עצמך מהאחדות. ולכן בעצם, הלב לא יכול להתקרב אל המעיין, כי כדי להתקרב אל המעיין, לשם קוראים צריך להפסיק לראות את המעיין, הוא צריך להתכחש לכך שהמעיין מחיה אותו כדי להתקרב אליו. כי המעיין מחיה אותך, למה? מה זאת אומרת להתקרב אליו? הרי אתה חלק ממנו, מה שאתה להתקרב אליו? הרי הבחירה היא בתוך הידיעה. החלל הפנוי הוא בתוך האינסוף. מה שייך שאתה תתקרב לאלוהים, אם אתה נמצא בתוכו? איך תתקרב אליו אם אתה ברור זה בכלל שול אחת? לא שייך. ומה קורה כאשר הלב מנסה להתקרב אל המעיין בכל זאת, אז בעצם הוא לא רואה את המעיין, ואז החיות שלו מתבטלת. שזה בעצם אומר שכאשר האדם מנסה להתקרב אל הטוב, תתרכזו טוב טוב, כאשר האדם מנסה להתקרב אל הטוב, כדי להתקרב אל הטוב, אתה חייב להגדיר מה זה טוב ומה זה רע. כי אם אתה אומר אני רוצה להתקרב אל הטוב, פירושו שאמרת שיש רע. כי אם אין רע, מה שייך להתקרב אל הטוב? זאת אומרת שכשאתה אומר אני רוצה להתקרב אל הטוב, אתה עושה הפרדה בין טוב לרע. עכשיו, ככל שאתה מנסה יותר להתקרב אל הטוב, ככה אתה יותר מברר את הטוב מהרע. אתה יותר עושה הפרדה בין טוב לרע. ואז מה קורה לך בסופו של דבר? ואז אתה מגיע לשיא הרע. כי ככל שאתה ממש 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 רוצה להתקרב אל הטוב, ככה אתה ממש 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 מחזק בעצמך את המחשבה שיש רע. ואז מה קורה בסופו של דבר? ואז אתה מגיע לקצה של הרע, ואז העולם מתבטל, ואז ממילא אתה נכלל במעיין. עכשיו יש פה כמה דברים שצריך להתבונן בהם, כי אמרנו שבעצם לכל בעיה יש פתרון, וגם הלב יכול להתקרב אל המעיין.
איך הוא יכול להתקרב אל המעיין? על ידי אמת. מה זאת אומרת על ידי אמת? על ידי. כי מצד האמת של המעיין, מצד האמת של המעיין, הלב הוא מאוחד עם המעיין. ולכן לא שייך שהם יתקרבו אחד לשני, כי היא ישות אחת. אם אתה אומר שהוא צריך להתקרב, אתה בעצם עכשיו לא ישות אחת. אבל בצד הצמצום של הלב, הוא נפרד מהמעיין, ולכן הוא רוצה להתקרב אליו. ולכן הדרך היחידה של הלב להתקרב אל המעיין זה על ידי אמת. לכן רבי נחמן אומר, על ידי אמת, הבריאה נכללת בלפני הבריאה. אתה לא צריך לעשות שום דבר. אתה רק צריך להיות אמיתי. אם הלב יהיה מספיק אמיתי, על ידי זה הוא בתוך הנפרדות יחווה את האחדות. עכשיו, להיות אמיתי, במשותו, זה שכל אחד הולך אחרי נקודת האמת שלו. אני אומר, מה האמת ואני עושה אותה עד הסוף? בכל מחיר, לא, אפילו לא מוותר לעצמו כחוט השערה. ואז האדם כל פעם מגלה אמת גדולה יותר, אמת גדולה יותר, אמת גדולה יותר, עד שבסופו של תהליך הוא מצליח להתאחד עם האמת כולה. מה שבעצם המסר של מה שאמרתי כאן, שהדרך של המעיין, של הלב, להתאחד עם המעיין, בלי להתרחק מהמעיין, הדרך של האדם להתקרב לאלוהים, בלי להתרחק מאלוהים תוך כדי, זה על ידי שהוא מחזק בעצמו את נקודת האמת. תהיה אמיתי, לא צריך שום דבר מכך. אם תהיה אמיתי, אז מעצמו אתה תגלה שהכל אחד. עוד פעם, כי גם פה, מה זה אומר להיות אמיתי? כי אם הכל אמת, למה אני צריך להיות אמיתי? כן? יש פה בעיה רצינית. אבל בכל מקרה, הרעיון הוא פשוט, הדרך של הלב להתקרב אל המעיין, שזה מתחבר להתחלה, הדרך של הבן מלך לחזור להיות מלך, כי זה אותו דבר, הבן מלך הוא הלב, והאבא שלו זה המעיין, כי הוא השורש שלו, הוא אומר לו, אתה תהיה מלך. הדרך של הלב להתחבר אל המעיין, זה על ידי שהוא מסתכל על הדברים, הפרספקטיבה של המעיין. הדרך של הבן מלך לחזור להיות מלך, זה על ידי שהוא מסתכל על הדברים, הפרספקטיבה של המלך, שאומר, אתה כבר עכשיו מלך. זאת אומרת, הישועה של הלב תלויה בכך שהוא יישר קו עם השכל של המעיין, שהוא שכל מאוד גדול, כי השכל של האחדות הוא השכל הגדול ביותר. למה זה השכל הגדול ביותר? כי האחדות פירושו ששני הדברים נכונים בו זמנית, שני הפכים נכונים בו זמנית, שזה שכל שהוא בלתי נתפס, הוא כל כך בלתי נתפס, עד כדי כך שהרמב״ם לדוגמה, בספר שלו מילת ההיגיון, כתב על השכל של האחדות, על השכל של אלוהים, על השכל החכם ביותר, הרמב״ם כתב שמי שחושב כמו השכל של אלוהים הוא משוגע. זאת אומרת, הרמב״ם ברוב גאוותו ותקשותו אמר שמי שחושב כמו אלוהים הוא משוגע. ובכל זאת האדם צריך ללכת אחרי האמת, ואם האדם ילך אחרי האמת, אז בעצם הוא יתחבר לשכל של האחדות. זה דבר אחד. זאת אומרת, שמה שאמרנו, נסכם, המהות שבה הלב מתקרב אל המעיין, זה על ידי שהוא בעצם מסתכל על דברים בפרספקטיבה של המעיין. דהיינו מחפש את האמת עד שהוא יחווה את האמת כפי מה שהיא, שבה הלב והמעיין הם ישות אחת. זה נקודה אחת. הנקודה השנייה היא שכאשר משה רצה לראות את אלוהים לפי הסיפור, אלוהים אמר לו, לא יראה לי אדם וחי. אתה לא יכול גם לראות אותי וגם לחיות בו זמנית. ומשה אמר, טוב, אין אפשרות. אין אפשרות, חזר לאחוריו. אבל אם הוא היה אמיץ, ואולי היה לוזר, הוא היה אומר, אין בעיה, אני מוכן למות בשביל לראות את אלוהים. מה זה אומר? שאם הלב באמת ירצה לראות את המעיין, אז הוא ילך אל המעיין, יהיה מוכן למות לשם כך, ועל ידי זה, ממילא, הוא ייכלל בתוך המעיין. זאת אומרת, כי פה אמרנו, כביכול בצורה נגטיבית, שאם הוא יתקרב אל המעיין, אז הוא בעצם יתרחק ממנו, ואז הוא ימות. אוקיי, אז מה אם הוא ימות? בן אדם, מצד האמת, אפילו במסירות נפש, מה הבעיה? מה זה, עכשיו, מה זה אומר למות? מה הכוונה למות? לא הכוונה שהגוף שלך ימות, כן? הגוף שלך אין לו שום משמעות לצורך העניין. הנושא פשוט. מי שמת בסיפור פה, שבן אדם מתקרב לאלוהים, הוא בעצם מת. מה, מי מת? מי שמת זה התודעה של האדם, השכל של האדם, הישות הנפרדת שלו מתה. עכשיו, מה רע בכך?
אם הלב באמת היה רוצה להגיע למעיין, כמו שאמרנו על שני הילדים שהלכו לאיבוד ביער, אם הם באמת היו רוצים ללכת אחרי הקבצן, הם לא היו נותנים לו ללכת, אומרים לו, תקשיבי, אי אפשר, והוא אומר להם, אני לא רוצה לקחת אתכם.